מרבית האוכלוסייה סבורה שהיא לא זקוקה לצבא. מה יש לנו בסך הכל? בית, אחד, שלושה ילדים, שיסתדרו. אנחנו לא חושבים שאנחנו זקוקים לצבא, אבל אנחנו לא זוכרים שיש לנו נכסים שהם נכסים שאינם מוחשיים. מרבית האוכלוסייה סבורה שהיא לא זקוקה לצבא. מה יש לנו בסך הכל? בית, אחד, שלושה ילדים, שיסתדרו. אנחנו לא חושבים שאנחנו זקוקים לצבא, אבל אנחנו לא זוכרים שיש לנו נכסים שהם נכסים שאינם מוחשיים. כמו מה למשל? יש לכם רעיונות? איזה נכסים הם יכולים להיות? פנסיה, ביטוח חיים, זכויות, נכון, זכויות סוציאליות, זכויות פנסיוניות, ביטוחים, רכיבים לחיסכון, רכיבים לפנסיה, פיצויי פיטורין מעבודה, ימי חופשה, ימי מחלה שהם לא מנוצלים, מענקי פרישה שונים. אם היה לנו את כל הכסף הזה ביד, תחשבו, רכיב ריסק שנמצא אצלכם בבנק, הרי כולנו היינו הולכים לעומר אולי, לראות איך אנחנו משקיעים אותו, כן? היינו הולכים ליועץ, היינו הולכים ליועץ השקעות, היינו מנהלים את הכסף הזה בדרך החמה. והילדים שלנו, הם ידעו ללכת ליועץ השקעות? הם ידעו איך להשקיע את הכספים האלה? באמצעות צבא חכמה אפשר להדריך ולהנחות את הילדים לגבי איך לקחת את הכסף, איך להשקיע אותו. אפילו אפשר לקבוע באמצעות צבא חכמה את דרכי ההשקעה, את יועץ ההשקעות או את חברת ההשקעות שבה אנחנו היינו רוצים שהבן או הבת שלנו ישקיעו בהם את הכספים.